לדבר על נושא איך מגיעים להנהגה. כל אדם רוצה להיות מנהיג, או מנהיג בקהילה שלו, או מנהיג בחברה שלו, או מנהיג בבית שלו, לפחות בבית. איך מגיעים להנהגה? זה יהיה הנושא המרכזי שלנו, וכדרכנו בקודש אנחנו נאמר כמה דברים שבני אדם נכשלים בהם. אסור לתבוע את חברו בבית משפט. הדברים עתיקים, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. אפילו אם אתה יודע שהשופט יפסוק בדיוק כמו התורה, הרי שופטים היום בשביל להיות שופטים חייבים אותם ללמוד גם כן גמרא. אז הוא יפסוק כמו שאמר רב או כמו שאמר שמואל, כמה שזה יצא במקום כזה, שזה בית משפט, שזה נגד התורה, אז חד ושלום מי שהולך לתבוע את חברו בבית משפט, הוא מרים יד בתורת משה, לשון השולחן ערוך. הרי הוא כמריד יד, מרים יד בתורת משה. כאילו אתם לא שווים הדיינים, יש לנו שופטים, יש לנו זה. חד ושלום, מה שכתוב בתורה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אז רש"י אומר שם בתי דינים, לא כותב בתי משפט. תראו ברש"י באלה המשפטים, שזה בתי דינים, כוונה לדיינים, שלמדו תורה ולמדו את הנושא הזה טוב טוב, ואלוקים ניצב בעדת אל, והקדוש ברוך הוא לא מוציא את הקלה מתחת ידי הדיינים. אז צריך מאוד להיזהר בזה. מתי מותר ללכת לבית משפט? כשהצד השני לא מוכן ללכת לבית דין, והוא מסרב לבוא לבית דין, אז הבית דין נותנים לך רשות ללכת לבית משפט. אבל גם אם אתה הולך לבית משפט, ברשות הבית דין, אסור לך לקחת מהחבר שלך, שאתה דן איתו, יותר ממה שמגיע לך על פי ההלכה. למשל, היום בבתי משפט, עושים ריבית וריבית די ריבית, והצמדה ומדד וכו' וכו', ומ-20 אלף הם מגיעים ל-100 אלף. אתה יודע שהוא חייב לך 20 אלף. והשופט זיקה אותך ב-100 אלף, אתה לוקח 80 אלף ומחזיר לו, אומר, זה לא מגיע לי, קח את זה בחזרה. וכולי, אם למשל על פי הדין, המקרה הזה שבא לפני השופטים, הם לא שפטו כמו ההלכה, אז אתה הולך לדיין, ומספר לו את כל המהלך, הוא אומר לך, תשמע, לפי הדין, אתה לא זכאי בכל מה שנתן לך השופט, אלא פחות. תמיד אחרי משפט כזה ללכת לדיין ולשאול אם מה שנזיקו אותך בבית משפט זה על פי הלכה או לא. זאת אומרת, זה לא אם הלכת לבית משפט נתנו לך רשות ללכת אז תיקח כמה שיתנו לך. לא. אם אתה מוציא מחברך יותר ממה שמגיע לך, חס ושלום, זה גזל. היה מעשה בזמן... בסדר, מחשבנים גם את כל זה. מה שהוא הוציא הוצאות, ודאי. אנחנו מדברים אחרי הכל, אתה רואה שיש הפרש במה שאתה טבעת למה שנתנו לך, תחזיר. אבל מה היתר של הבתי דינים שהם פוסקים ירושות לפי... לא, יש דברים שהשולחן ערוך כתב, הכל כמנהג המדינה. אז השולחן ערוך פסק את זה. גם בירושות? כן. ירושות זה מותר? לא, ירושות, איפה כתוב ירושות? טוב, זה כשפנו לבית משפט, בתי דין רבנים, אז הם סומכים על זה שלמשל יש שני אחים ושתי אחיות, כן? האחיות רוצות לחלק בשווה, האחים אומרים לא, בנים יורשים, בנות לא יורשות, אתם תקבלו עשירית. אז הבנות אומרות, טוב, אנחנו לא נחתום לך. אם לא חותמים, הכל נשאר וישם בארון במצרים. לא, לא, אף אחד לא יכול לגוע בזה. אז אנחנו, בחתימה שלנו, אתה מקבל את החלק שלך, אז תיתן לנו שווה בשווה. אתה מבין? כאילו עושים הסכם כזה. אז סומכים על הדבר הזה, לעשות הכל שווה בשווה. בכלל, טוב לאדם שהוא רואה שהוא כבר הגיע לגיל 50, 60, כדאי לכתוב צוואה, שלא יריב, שלא יהיה בעיות.
וטוב שיודיע את נוסח הצוואה לבניו, יאסוף את כולם ויגיד להם, אני רוצה לעשות כך וכך. רוצים להתקוטט? עכשיו יתקוטטו, ליד האבא לא יתקוטטו. אבל מה שאנחנו שומעים דברים, שזה ממש, הירושה הפרידה בין האחים. האחים שכל כך היו אוהבים אחד השני, אז נהיה ריב בין האחים ובין הבנים של האחים ובין הנכדים, שם ישמור. למה? בשביל העניינים של כסף. לכן, טוב שאדם יכתוב, יכתוב צוואה ברורה, ויגיד, יגיד למשל, הבנים, אתם תקחו וכך וכך, ותתנו לבנות, זה מותר. אני אומר, כמו התורה, התורה אומרת, בנים ירשים, טוב, הכל הולך לבנים. עכשיו, הבנים מבקש מהם, שלבנים שיתנו גם כן לאחיות שלהם, זה מותר. הוא קיבל את הירושה שלו על פי התורה, כן? עכשיו הוא רוצה לתת חלק לחיות שלו, למה לא? אשריו השחלקו, שייתן לחיות שלו. תן להם ככה שכום יפה, כדי שלא יתקוטטו. זה הדבר הכי טוב. כשיש צוואה, אין מחלוקות. אבל שחד ושלום, אדם אומר, לא, אני אכתוב צוואה, אחר כך הוא ימות, מפחד שימות. זה לא נכון. אדם אומר, לא יקנה קבר. אז מה, מי שקונה קבר מעריך ימים. מי שכותב צוואה כדי שלא יהיה מחלוקת, עוד יותר יאריך ימים. למה לא? לכן לא צריך אדם לפחד מהדבר הזה. יתייעץ עם תלמיד חכם, איך לכתוב, איך זה, ויכנס את הילדים שלו ויסביר להם. אני לא רוצה שיהיה ביניהם, אני רוצה שתאהבו אחד את השני. זה הנחת רוח שיהיה לאדם אחרי 120 שנה, שהילדים שלו אוהבים אחד את השני. כמו שעכשיו אתם אוהבים, ככה גם כן אחרי מותו שיאהבו אותו. אז יכתוב. טוב צוואה זה לא דבר מפחיד, זה דבר שהוא טוב, הרבה עושים את זה, ובזכות זה אין ריב אחר כך בבית. רצינו לספר מעשה שהיה רבי לוי יצחק ברדיצ'וב עליו השלום, כשהוא התמנה כרב, הרב של ברדיצ'וב, אז בדיוק ביום הראשון שהוא ישב בבית דין, בא לפניו מקרה מאוד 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 מזעזע. מה? ראובן, ראובן הלך, הוא סוחר. הוא סוחר ביין, הלך לקנות 400 חביות יין. קנה אותם, אבל היה צריך לנסוע לעוד מקום, ובעיר הזאת, שהוא הלך לעשות בת הסחורה, היה גר חבר טוב, חבר נעורים. אז הוא אמר לו, תעשה טוב, אני יכול לשים את כל החביות, 400 חביות בגינה שלך? אמר, בבקשה, אחי, בבקשה, תשים, הכל בסדר. אחרי יומיים, הבן אדם הזה לא עליכם נפטר. זה הבעל, זה ששמו אצלו את החביות. נפטר, אז הבית דין מינו אפוטרופוס על היתומים. היתומים שלו מינו אפוטרופוס. עכשיו האפוטרופוס רואה שהגינה מלאה חביות. הוא לא יודע מה ההיסטוריה של החביות האלה. הוא אומר, מה שנמצא פה זה שלי. אז הוא מיד רשם את זה בחשבון של הירושה, כדי לטפל בנכסים. לימים, אחרי כמה זמן, הגיע ראובן. הוא אומר, או, שלום אדוני, מה, הוא נפטר? אוי, אבוי, אני שמתי אצלו 400 חביות יין. אומר לו, אתה לא יכול לגוע בזה. אתה צריך להביא ראייה. אין מוציאים מהיתומים, אלא יש ראייה. אם אין ראייה, לא מוציאים מהיתומים. אומר, אני נשבע לך, אני אומר, זה לא יעזור כלום. הלכו לבית דין. היה רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, הוא היה שם אב בית דין, והוא אמר, אני הרגשתי שראובן צודק. אבל מה נעשה? יש הלכה שלא מוציאים מהיתומים, רק עם ראיות, רק עם הוכחות. ואין לו הוכחה, אין לו הוכחה, שום דבר. והיה בצער גדול, ישב בבית הכנסת כל הלילה, והיה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני, הבית דין, הדיון הראשון בבית דין, כבר אתה מסבך אותי בדבר שאני לא יודע לפסוק, לא יודע מה לעשות, אני מרגיש שהוא צודק, וככה בכה, בכה, פתח את היכל ובכה, שיצא דין לאמיתו. אחר כך הלך לישון, בחלום, רואה אדם אחד עם זקן ארוך, ואומר לו, הקדוש ברוך הוא שמע את הדמעות שלך, את הבכי שלך, שתדע
שהראובן הזה, שעכשיו הבנים של שמעון דנים איתו, בגלגול שעבר, הוא לקח משמעון 400 חביות יין. ועכשיו זה חזר. אז לך מחר ותפסוק מה שאתה צריך לפסוק לפי השולחן ערוך, ואל תחוש לכלום. בבית ככה היה, חזר אמר, זה הלכה, אסור להוציא מהיתומים בלי הוכחות, כיוון שאין הוכחות, לא מגיע לך כלום. אמנם הוא כמובן היה עצוב, אבל הוא צריך להיות שמח. אם היה יודע את האמת כמו שידע אותה ברב מברדיצ'וב, אז לא היה, היה הולך בשמחה. תיקן את מה שבא לעולם. אנחנו לא יכולים לדעת מה יכול לקרות. לכן, מה שנפסק בבית דין, זה נפסק גם כן למעלה. אלוקים יצא בעדת אל. גם אם זה לא נראה לנו, ואנחנו חושבים, כי שמעתי אנשים שפוערים את פיהם ומדברים נגד דיינים ונגד בתי דין, אם לא עשו מה שהוא חושב שצריך להיות, אז הוא כבר מרים קולו ומזלזל חז שלום בדיינים. צריך מאוד להיזהר, אדם ישמור את הפה שלו, ואם הוא רואה דבר שאפילו נגד השכל, יתלה את זה באיזה גלגול או באיזה חשבון שיש לקדוש ברוך הוא עם האדם הזה, כדי שיגיע לעולם הבא בלי שום חשבון. אסור להיכנס לכנסייה של נוצרים בשום אופן, אפילו מפני דרכי שלום. אפילו למשל הוא איזה נציג של המדינה, והולך, אני יודע, לאיטליה, ואומרים לו בתור אורח כבוד, בוא תיכנס, תראה את הכנסייה, יגיד, סליחה, אני אדם שומר תורה ומצוות, אני לא נכנס למקומות כאלה. כמו שאתה, יש לך את ההלכות שלך, גם אני יש לי את ההלכות שלי. יסביר לו בנועם שיח, כדי שלא יהיה איבה, אבל בדרכי שלום זה לא עוזר. אסור להיכנס למקום הזה בכלל. אסור לאדם להשאיר בבית שלו משקל שאינו מדויק. יש לו איזה מוזניים בבית, אז זה לא מדויק. אם ישקלו בזה, יכולים לרמות. אז התורה אומרת, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן, איפה גדולה או קטנה. אסור לך להשאיר בבית משקל שהוא לא מתוקן, שהוא לא מדויק. כי אז אתה יכול לבוא ולהיכשל. והדבר הזה, כותב הבן איש חי, אדם עובר עליו אפילו בשעת נעילה ביום הכיפורים. יום הכיפורים, מגיע נעילה, כבר גמרנו, כל העוונות כבר עומדים להימחק. לא, יש לך עוון אחד שהוא מקטרג עליך. מה הוא? יש לך בבית משקל שאינו מדויק. או יש לך שטר חוב שלא קראת אותו. אדם לקח הלוואה מהחבר שלו, וכותב שטר חוב, חבר שלו ראה אותו, או יופי, טוב שראיתי אותך, יש לי מזומנים, קח את האלף שקל שלביתי ממך. אומר לו, אבל אין לי את השובר, אין לי כן? איך אני אדע אחר כך, יכול להיות שיהיה חד ושלום, השטר הזה הוא שטר חוב, צריך לקרוא אותו. אדם שכח לקרוא אותו, הגיע יום כיפור, עובר על העבירה הזאת שאסור, אל תשכן באהוליך עבלה. אסור שבבית שלך יהיה דבר של עבלה. זה עבלה. כי חד ושלום, בן אדם הלך לעולמו, הילדים שלו יראו את הפתק הזה, ילכו לאותו אדם, יבקשו ממנו. היה מעשה פה בבנק דיסקונט. עמדו שני אנשים. אחד היה חייב לשני 5,000 שקל. אז הוא ראה שהוא בא להפקיד. אמר, או, בשביל מה אני אפקיד? ניתן לך אותם ישר. זה בשביל לחסות את הצ'ק שהגיע זמנו. אמר לו, טוב, נתן לו את ה-5,000 שקל, אבל לא כתבו כלום. לא כתבו שובה, לא כתבו כלום. דואה לכם, הבן אדם הזה יגר בארנוף, נפטר, בעל הגמח, נפטר. הבנים שלו באו לבית דין של אהבת שלום, עם כל השטרות, כדי שבית דין יקרא אחד-אחד ויגבה את הכסף. אז הוא סיפר לי, בעל המעשה, הוא אומר, קראו לי, באתי לפני הבית דין. נשבעתי, דיברתי, התחננתי, שחזרתי את הכסף. בדין אמרו, אין מה לעשות, נכסי יתומים, זה בדיוק, גם פה היה יתומים, נכסי יתומים, צריך לגבות, אין לך ראייה, היית מביא שובר, היית מביא משהו. אז מה פה הייתה הבעיה? הם היו צריכים לקרוא את השטר, וקיבלו את הכסף, צריכים לקרוא את השטר, אבל הוא לא היה, הבן אדם הלך לעולמו, אז זה כמה אדם צריך לזהר,
שלכתוב, מה הבעיה? הוא שילם לך, תכתוב. שטוב שטר קטן, שילמתי לפלוני אלמוני כך וכך. וככה, בצורה כזאת, אדם לא יגיע לידי חלילה מכשול או טעות. איך מגיעים להנהגה? כל אדם רוצה להניג את הבית. כל אדם רוצה להניג את הקהילה שלו. אדם, למשל, מישהו שממונה, נתנו לו להיות ממונה על הפועלים, והוא מרגיש שהפועלים מזלזלים בו, הפועלים צוחקים עליו. אין לו הנהגה, אין לו מילה. איך הוא יגיע להנהגה? וגם כן בבית, איך אדם יגיע להנהגה? הגמרא אומרת, תנו רבנן, גמרא בגיטין, למדבב. תנו רבנן, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם ואין משיבים, עושים מאהבה ושמחים ביסורים, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. אז מה אומר פה? הנעלבים, הם העליבו אותם, אבל הם לא מעליבים אחרים, אינם עולבים את מישהו אחר. שומעים חרפתם, שומעים שמישהו מדבר עליהם, ואינם משיבים. זה לא כפול פה? לכאורה זה כפול. זאת אומרת, נעלבים, והם לא עולבים. שומעים חרפתם, ולא משיבים. זה לכאורה אותו דבר. אומרים המפרשים, זה לא אותו דבר. בכלל לא אותו דבר. יש הבדל. למה? החלק הראשון, נעלבים ואינם עולבים, כוונה היא ככה. מישהו בא, העליב אותי. אני לא מעליב אותו בחזרה, אבל אני אומר לו, למה אתה עושה לי ככה? מה אני עשיתי לך? זה יפה מה שאתה עושה? אני עונה לו, אבל לא מעליב אותו. אז זה הראשון. הנעלבים ואינם עולבים. אבל הם מחזירים, הם מדברים רק, כאילו מוכיחים אותו. השני זה יותר גדול. שומעים חרפתם ואינם משיבים, לא אפילו שום מילה, אפילו להגיד מה שהראשון אמר, הם לא אומרים, ככה מסבירים המפרשים. אז דבר כזה, יש להם מעלה כמו אדם שאוהב את הקדוש ברוך הוא, שזה מעלה גדולה מאוד, שאדם אוהב את השם, אדם עושה מצווה, מחמת שאוהב את הקדוש ברוך הוא, מעלה הלוואי ונגיע למעלה הזאת, שאתה ממש מרגיש, שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, ואהבת את השם אלוקיך. על ידי שבן אדם מסיר מעליו את החומריות, אז מיד, כי שואלים איך אפשר לאהוב את השם, איך אפשר לחייב אדם לאהוב משהו. למשל, האבא יגיד לאחיו, רואים שהם רבים כל הזמן, יגידו, אני מצווה עליך לאהוב אותו. הלוואי ולא ישנה אותו. אתה מבקש ממנו שיאהב אותו? איך אפשר לבקש דבר כזה? לכאורה אפשר לבקש. אבל כשבן אדם מוריד ממנו את כל התאוות ואת כל הסוגי אהבה שהוא אוהב את העולם הזה ואוהב את המאכל הזה ואוהב לאט לאט, כשבן אדם מזכך את עצמו, אז האדם יגיע לאהבה. למה? הנשמה היא אוהבת את הקדוש ברוך הוא. רק היא מחושה בכיסויים. לא נותנים לה להיות מול הקדוש ברוך הוא. יש תאוות, יש כל מיני רצונות, כל מיני עניינים, אז זה מרחק את האדם מהקדוש ברוך הוא. ברגע שבן אדם מסתיר מעלה בבגדים הצועים, כל הדברים שחוצצים, אז על ידי כך הוא מגיע לאהבת השם, בצורה טבעית, בלי לצוות אותו. כלומר, הציווי הוא, ואהבת את השם אלוקיך, כמו שאני אומר לך, תוריד מעליך את כל העניינים של העולם הזה, ממילא אתה תגיע לאהבה. ומי שמגיע לאהבת השם, זה הדרגה הכי גבוהה. זה התענוג הכי גדול, שאין כדוגמתו. ככה מתאר חובת הלבבות. חובת הלבבות ככה מתאר. הוא אומר שם, היה חסיד אחד, אמר, ריבונו של עולם, אם תהרגני או תשרפני או תשכלני, אוסיף לאהוב אותך. ככה הוא דיבר על עצמו, והוא דיבר אמיתי, לא מהשפה ולחוץ. אז אם כן, אדם שמעליבים אותו והוא שותק, מחרפים אותו והוא לא עונה, אדם הזה יש לו דרגה של אוהב השם. הוא יכול להגיע לדרגה של אהבת השם. למה? אין לך דבר שמוריד מהאדם את העוונות
כמו אדם שפוגעים בו. היו חכמים, הרבי שלמה לוריה עליו השלום, בעל החוכמת שלמה, שהפירושים שלו היו פירושים, הם פירושים עמוקים מאוד, עד כדי כך שכשהיו החכמים המעיינים שומעים שיש קושיה של המהרש"א על החוכמת שלמה, ותהום כל העיר, כל העיר על הרגליים. יש קושיה של המהרש"א, חוכמת שלמה. לא ייתכן שחוכמת שלמה יקשו עליו קושיה. הוא כל כך היה בעל שכל בהיר, והוא שילם משכורת לאדם שיבזה אותו. ואני הולך ברחוב, תבזה אותי. מי יכול דבר כזה? קשה מאוד, אבל הוא הגיע לזה. שיוכיח אותו, אם הוא הגיע מאוחר לתפילה, שיצעק עליו. פעם הוא הגיע מאוחר לתפילה והוא שתק. הוא אומר, למה שתקת? אני נותן לך משכורת ואתה מתעלם? אמר לו, ראיתי שרבנו תם נכנס איתך. לא, אתה לא לבד, רבנו תם איתך. אז הוא חשב, אמר, כי הוא ישן, הוא ישב על רבנו תם ליישב אותו מאיזה קושיה, במשך כמעט כל הלילה. נשאר לו איזה שעה אחת לישון לפנות בוקר, אז הוא הגיע מאוחר לתפילה. אבל מה, בגלל מה? בגלל שהוא יישב את רבנו תם. לכן רבנו תם נכנס איתו. אז הוא אומר, לכן שתקתי. אבל היו כאלה שהיו שמחים אם היו מעליבים אותם. ולמה קצת השמש בגבורתו? מה נכנסת פה השמש בכל העסק הזה? אלא השמש היא נעלבה מהירח ושתקה. מה נעלבה? בא הירח, אמרה, ריבונו של עולם, איך אפשר שתי מלאכים בכתר אחד? מה הירח התכוונה? שיתנו את הכתר לשמש? לא, שיתנו את הכתר לה, והשמש תהיה פחות. איך אפשר שתינו אותו אור, אחד אור גדול, אחד אור קטן? אמר, טוב, יופי, לכי ומעטי את עצמך, אז תהיה את אור קטן. רואים מפה, השמש נעלבה על ידי הירח, ולא יעליבה אותה בחזרה, שתקה. מי ששותק, קצת השמש בגבורתו. יש אומרים גם, יש ליקוי לבנה, אבל יש ליקוי חמה, כן? אבל אין ליקוי לבנה. ליקוי חמה, דיינו רואים זאת אומרת, איך נהיה ליקוי חמה? על ידי שכדור הארץ מכסה את החלק מהשמש. זה אז היא מעליבה אותה, וזאת לא מעליבה אותה בחזרה. לכן כתוב, קצת השמש בקבורתו. המהרש"א אומר דבר נפלא, מסביר את הקשר בין הנעלבים והשומעים חרפתם לבין עושים מאהבה. אני קורא את הלשון שלו, שכל מי שיש בו מידות אלו, שלא מעליב את מעליביו, ולא משיב חרפיו דבר, שותק. מבזים אותו והוא שותק, הוא אדם שאהוב על הבריות, אדם נוח, וכל האהוב על הבריות הוא אהוב לשמיים. יש לנו במשנה, באבות, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. מי שאהוב למטה, אהוב למעלה. אז פה מדובר על אנשים שאוהבים אותם למטה, אנשים נוחים, אנשים טובים, אנשים שאוהבים לעזור, אז כולם אוהבים אותם. אז אם כן, מסיים המהרש"א, שכל מי ששומע חרפתו ושותק, זוכה לממשלה ולמלכות. זה בדיוק הנושא שלנו. איך זוכים להנהיג, איך זוכים למשול, על ידי שבן אדם שותק. מעליבים אותו והוא שותק. כן, לפעמים האישה זרקה איזה מילה, זה פגע, וזה מרתיח את האדם. אבל האדם שותק, בולע את הלשון ולא מחזיר. יש כאלה שבכלל לא מרגישים שנעלבו, זה מדרגה יותר גבוהה, אבל הוא מרגיש שנעלב, הוא נפגע, היא אמרה לו מילה שלא צריך להגיד אותה, והוא שתק, זה יגרום לה שהיא תתחרט. אם הוא יתקוטט איתה, היא לא תתחרט. הפוך, היא תביא ראיות לדבר, למה שהיא אמרה. תוכיח שמה שהיא אמרה זה בסדר, ככה זה הולך. חכם בציון עליו השלום היה אומר, אישה אל תעיר לה, בשעה שעושה טעות אל תעיר לה, באותו רגע אל תעיר לה. זה לא יעזור לך, היא תמשיך ועוד אפילו תוסיף. אבל אם אתה מחכה לשעת הכושר,
גם כן אם אתה עונה מיד, אתה עלול לכעוס. אבל אם אתה מתקרר, ואחר כך אתה אומר לה, אתה יודעת, אותו יום שאת אמרת כך וכך, תדעי לך שזה אסור לעשות דבר כזה ואסור. עכשיו היא במצב נוח, האוזן שלה תשמע. אבל אם היא במצב של כעס, היא לא תשמע. אז אם אדם לא יענה, אז הכל יהיה בסדר. אז הוא יזכה להניג. אדם חושב, מה, אני לא יענה? אני אשתוק? כל הזמן היא תגיד לי, ואני אשתוק? לא, אני פעם אחת יענה לה. זה אפשר לעשות פעם ב... אבל לא כל פעם. אלא כל פעם שהוא מתאפק, הוא מתעלה. הוא מתעלה ומנהיג. למה? האישה יודעת לבחון שהיא בעצם פה היא נשואה לאדם, אדם שיש לו מעלות. זה לא סתם. על מילים כאלה מישהו אחר היה כועס, והוא תראה, הוא לא עונה לי, הוא לא מחזיר לי, היא תכבד אותו, בתוך תוכה היא תעריך אותו, ואז הוא יגיע באמת למצב של שלטון, של הנהגה בבית. פה פעם שאל הרב מפונוביץ' את רבי יעקב גניצקי עליו השלום, עליהם השלום, שאל אותו ככה, היו חמש נרות דולקים, וקיבו שתי נרות, כמה נרות נשארו? היו חמש נרות, קיבלתי שתיים, כמה נשארו? אז הרב גניצקי אמר שלוש. אמר לו, לא נכון, לא נכון, שתיים נשארו. למה? אלה שדולקים, עוד מעט אם משהו וילכו להם. מי נשאר? אלה שנכבו, אלה שקבו, הם שנשארים. אותו דבר, אדם שמחבים אותו, מעליבים אותו, הוא שנשאר. הוא בסוף מנצח, לא אלה שנדלקים ו... כמו שכתוב, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו. מה פירוש? בזמן שיהודה קידש שם שמיים ברבים, ושלחה לו תמר לאיש אשר אלה לו אנוכי הרע, ויקר יהודה ויומר, צדקה ממני, ממני, הודה על האמת, הייתה יהודה לקודשו, עשה קידוש שם שמיים ברבים, ישראל ממשלותיו. יש אומרים, נחשון בן עמינדב, הוא קידש את השם, הידי שקפץ למים, לכן יהודה הוא המנהיג. המלוכה תצא דווקא משבט יהודה. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילה. כל הזמן המלכות ניתנה לדוד המלך ולצאצאים שלו, בזכות הקידוש השם, שעשה יהודה, שהוא המתחיל של המלוכה הזאת. יוצא איפה ששליטה על החומר, היא נותנת לאדם ממשלה. זה לא משנה אם העליבו אותו והוא שתק, וזה לא משנה אם הוא היה צריך לגלות דבר על עצמו כמו יהודה. כשהוא יגיד ממני, זה דבר, זה בושה וחרפה בשבילו. אבל הוא אומר, לא. אני אגיד את האמת, למה אני אשרוף אותה ועוד שתי ולדות שיש לה בבטן? לא. הקרנה אמרה לו, תכיר ואל תגרום שישרפו שלוש נפשות. זה מה שהיא שלחה לו. היא מוצאת, מה זה מוצאת? עומדים להציט אותה באש. עומדים לשרוף אותה. היא מוצאת והיא שלחה אליו. שלחה אל חמיה לאמור לאלה של אלו אנוכי, אנוכי הרע. אז זה דבר גדול, שלט על החומר. יש שליטה על החומר, גם כן עם אדם, למשל, הרעבד, הדברנו על זה בשבועות שעברו, שאדם יכול לעשות תשובה, לאו דווקא על ידי טענית, יש בן אדם שיש להם סוכר גבוה, או יש להם בר מינן מחלות אחרות, שבקושי ביום כיפור הם צמים, הם שיעורים, אתה לא יכול לבקש מהם לצום, לא צום גדליה, ולא צום, אפילו תשעה באב, לא יכולים לצום. אז לאלה יש עצה. לאכול מותר להם. אז שהם אוכלים, ויש להם איזה דבר שהוא טעים, המשכו ידיהם. המשכו ידיהם, ויחכו. יקחו איזה ספר, עכשיו הוא באמצע התאווה, הוא רוצה להמשיך, זה טעים לו. ולא, תעצור, תקרא באיזה ספר קצת מוסר, אחר כך תמשיך. ועוד פעם מוסר, אחר כך תמשיך. כל ההפסקות האלה מצערות אותו, וככה הוא מתגבר על התאוות שלו. לאט לאט הוא יראה שהוא כבר
קיבל שלטון, שלטון על התאוות שלו. נכון, בכוונה לקחת תוכן כזה שהוא אוהב ולעשות את התענית הזאת? בוודאי, בוודאי. לא שזה בא לו באקראי. יכול לכתחילה לענות את נפשו בדבר הזה. אז לכן, זה מה שאנחנו מסבירים, מותר האדם מן הבהמה אין. מה היתרון שיש לאדם על הבהמה? מה היתרון? אין. שהוא יודע להגיד לעצמו לא. אבל אם למשל, בן אדם, למשל, בהמה, כן? אם בהמה אוכלת, לא אכפת לה, נכנסת למקום שלא שלה, גוזלת, אוכלת, אין לה מעצורים. כשיש לה תאווה, אין מעצורים. עד שהיא לא תהיה שבעה, היא לא תפסיק לאכול. אבל האדם, הכוח של האדם, מותר האדם מן הבהמה, מה שהוא יותר חשוב מהבהמה, אין, שהוא יודע להגיד לא. הבהמה לא יודעת להגיד לא. איך שהטבע שלה, ככה היא תעשה במשך כל ימי חייה. אבל מה שאין כן האדם, לא. הוא יכול להגיד לא. אומר לא ליצר הרע שלו, זה ודאי, נהיה מזה קידוש השם. אמנם, האדם לא צריך להכניס את עצמו לניסיון. להרגיז את אשתוק, כדי שהיא תעליב אותו, והוא אשתוק, על חשבון השני אתה עושה חסידויות, אתה רוצה להתאמן על חשבון הכעס של השני? אסור. אסור לגרום לאדם כעס. כי כשבן אדם כועס, אז חד ושלום נענש על זה שאדם כועס. העוונות שהמצוות שלו הולכות לאיבוד, אם הוא כל הזמן כועס. אז זה לא חוכמה להכעיס בן אדם בשביל שאתה תתעלה במידות. לא. אם זה בא על הדרך וצעקו עליך או העליבו אותך ואתה מתגבר, זה טוב מאוד. אבל אנחנו אומרים כל יום, אל תביאני לידי ניסיון, כן? ולא לידי ביזיון. אנחנו לא רוצים שיבואו לנו ניסיונות. אז אם זה כבר בא, כשבחור הביא לך את זה, תעמוד בזה. תעמוד בניסיון. אבל כשאתה תיצור לעצמך ניסיונות, זה אסור לעשות דבר כזה, כי זה בא על חשבון השני. הרבה פעמים, יש לנו, למשל, אתן לכם דוגמה. באים אורחים הביתה. דווקא כשבאים אורחים, הילדים עושים בעיות. הילדים מפריעים. ילד שהוא כל כך ילד טוב, הוא ממושמע, בא אורח, הוא ממש מתחיל להפריע. ואתה לא מבין, אתה עובד עצות. זה ילד טוב, זה לא ילד ש... מה קרה לו? אתה יודע מה קרה לו? אין לו תשומת לב. הוא רגיל שכל לילה אתה יושב איתו, אתה מדבר איתו, אתה מרדים אותו, אתה מלטף אותו לפני השינה, מספר לו סיפור. היום באו האורחים האלה ולקחו לו את התשומת לב שמגיעה לו. אז הוא רוצה להגיד, אני נמצא פה. איך הוא יגיד, אני נמצא פה? מפריע. מפריע ממלא, אפילו ששווה לו לקבל סתירה, העיקר ששמו לב אליו. אז האדם צריך להיות חכם. איך הוא יוריד את הניסיון הזה מהבן שלו? כשבאים האורחים, אחרי שיושבו ודיברו ביניהם, יביא למשל לשלמה, בוא שלמה. אומר לאורחים, אתם יודעים, שלמה הוא לומד בכיתה ו', לרבי שלו קוראים כך וכך, הוא ילד מצטיין, יש לו מבחנים שהוא עובר אותם ממש 100 פלוס. זהו, נתת לו תשומת לב, תראה עכשיו, הוא יהיה בשקט, הוא ילך, שחק בצד, לא יעשה לך בעיות. כל דבר צריך להיות בחוכמה. שאם אתה רואה שחסר מבן אדם את תשומת לב שלו, אתה צריך להשלים לו את זה. לא להביא אותו לידי ניסיון. זה נקרא שמביאים את הילד לידי ניסיון. גם האורחים, אם אתה אורח, צריך להיות חכם, להבין שיכול להיות שהילדים מפריעים בגללך. אז תקרא להם, ילד, מה, איך קוראים לך? או, איזה ילד טוב, רואים עליך שאתה ילד טוב. נכון, אתה כך וכך? אבל כן, כן. אתה נתת לו את התשומת לב, אין לך מה לדאוג. בכל אופן, מפה אנחנו לומדים שכל אדם שמתגבר על הרצונות שלו ויודע להסהיב ולבין שיניים מחליו, יודע לחייך לחבר שלו, יודע להראות לו פנים, שוחקות, על ידי כך
הוא זוכה גם כן בעצמו שהקדוש ברוך הוא עוזר לו, כמו שאנחנו רואים בפרשה. וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, השם ישראל מעבידים אותם. מה זה וגם? מתחילים פסוק ככה, וגם אני שמעתי? אלא, אני רואה שאתם שומעים אחד את השני, אם אחד יש לו צרות ובא לספר לך, אתה מאזין לו, אתה לא אומר, תעזוב אותי, אני כל הזמן שצרות שומע, תעזוב אותי, לא רוצה לשמוע אותך. אני לא יכול לעזור לך, מה אתה רוצה ממני? לא. אלא, אתה רוצה שומע אותו. אתם שומעים אחד לשני? גם אני שמעתי. ברגע שאתה עושה דבר כזה, אתה מעורר למעלה את המידה הזאת, זה לשמוע. כשבחוץ, אנחנו מבקשים שכשבחוץ ישמע תפילתנו, ברוך אתה השם, שומע תפילה. איך אנחנו נעורר את הרחמים למעלה שישמעו את התפילה שלי? על ידי שאני שומע את הטענות של החבר, אני שומע את הצרות שלו. אדם ששומע הצרות של השני, הוא יקרא והשם יענה לו. למה הוא מעורר את המידה הזאת למעלה? לכן אמר, וגם אני שמעתי. אני רואה שאתם אחד עוזר לשני, אז גם אני שמעתי. אבל אם חד ושלום לא הייתם עוזרים אחד לשני, אני לא אשמע אתכם. למה אני אשמע אתכם? אתם עוזרים אחד לשני, שומעים אחד לשני, למה אני אשמע אתכם? אבל שאתם שומעים אחד לשני, וגם אני שמעתי. אומר, וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו, אני השם. ואלוקים זה מידת הדין. יוד כה וו כה זה מידת הרחמים. משה רבנו פרשה קודמת אומר, למה הרעות על העם הזה? ולמה זה שלחתני? כי מאז באתי אל פרעה, הרע לעם הזה. והצה לא הצלת. היה לו טענות. אמנם הקשבחו, אמר לו, אבות אברהם יצחק ויעקב, הבטחתי לו את הארץ, היה רעב. הבטחתי לו בן, לך תשחט אותו. ואף אחד לא דיבר. אתה מדבר? אבל יש הבדל. שם זה הבטחה להם אישית. אבל פה הוא נלחם כביכול את המלחמה של עם ישראל. הוא היה כואב לו הצער של השני, של עם ישראל. מאז באתי לפרעו, הרע לעם הזה. אני דואג להם, אני בסדר, אני בבית המלך, אין לי בעיה. אבל הם, לכן זה לא כל כך חריף כמו אצל אברהם אבינו. אז הוא אומר, בא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, נכון, אתה רואה שיש רע, העם הזה יש לו דברים רעים שמכבידים עליהם, גם תבן לא ניתן, אבל תדע לך, וידבר אלוקים, אתה רואה רק את הדינים, אבל זה ויאמר אלי אני השם, ויאמר אליי, הדינים האלה שאתה רואה, הם בסוף יהפכו להיות לרחמים. וגם יש לפעמים שהצדיק, הוא צועק על בן אדם, אז זה נראה לו דינים, אבל הוא בא למתק לו את הדינים. היה אחד נכנס אצל הסטייפלר עליו השלום. נכנס אצלו והיה, איכשהו נכנס, תחיל לצעוק עליו, צועק, צועק, צועק. אז הוא אומר לחבר שלו, למה הבאת אותי לפה? הוא רק צועק עליי, אני רוצה שיברך אותי. אמר, אני לא יודע להסביר, אבל זה הנהגה של צדיקים. יצאו, חזר עם מונית, המונית עברה תאונת דרכים קשה, כל האנשים שהיו במונית, חלק נהרגו, חלק נפצעו, היחיד שיצא בשלום זה היה הוא. אז החבר שלו סיפר לחבר שלו, זאת אומרת, אתה רואה למה צעק עליך? הוא ראה שיש עליך דינים, ההקפדה של הצדיק מורידה מעליך את הדינים. וידבר אלוקים אל משה, כשהקדוש ברוך הוא מדבר, דיינו במידת הדין, אז ויומר אליו אני השם, נהיה ויומר, זה לא וידבר שזה לשון קשה, ויומר, אני השם, י' כ' ו' כ', אחד רצה לתפור חליפה, נכנס אצל החיית, הביא לו בד, אומר, זה הבד, עד שמצאתי אותו, שסובבתי בכמה ערים, אני מבקש, תעשה לי מזה חליפה. אמר, טוב, תבוא בעוד חודש, תקבל חליפה. הוא נכנס אחרי שבוע, היה סקרן, רואה שהוא לוקח מספריים וגוזר, אומר, מה אתה עושה? עד שאני מצאתי את הבד הזה, אתה גוזר אותו? אומר, אתה רואה את הגזרות, אתה לא רואה מה יצא מזה. תבוא עוד חודש, תראה אחר כך איזה חליפה יפה אני תופר לך. אנחנו, העיניים שלנו מוגבלים. אנחנו לא רואים מה יכול לצאת. יש הרבה צרות, הרבה בעיות, שומעים, רואים, אבל אנחנו בטוחים
שהקדוש ברוך הוא מכין לנו את המשיח, זה ודאי. אנחנו כל הזמן צריכים לזכור את המשיח, להגיד אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, זה מעודד את האדם, זה נותן בו תקווה. אדם שלא רואה תקווה, מסכן הבן אדם הזה. אבל אדם שיודע יש תקווה לעם ישראל, בעזרת השם, המשיח הוא רוצה לבוא, המשפחה רוצה להביא אותו, מי מעכב? אולי אנחנו מעכבים, אולי המעשים שלנו מעכבים. לכן אנחנו צריכים תמיד לקוות, לקוות לטובה. זה אומר, דמינו אלוקים חסדיך בקרב היכליך. אתמול קראנו את המזמור הזה. דמינו אלוקים. חשבנו בדמיון שלנו שכל הצרות האלה הם באמת דברים רעים. אבל בסוף ראינו חסדיך בקרב היכליך. בסוף ראינו שזה בסך הכל חסד. שבחור עושה איתנו חסד, שהוא מתנהג איתנו בצורה הזאת, כדי שאנחנו נמרק את העוונות שלנו. לכן אדם לא יחכה שיבוא לו צרות. יעשה תשובה לפני שיהיה לו צרות. יש כאלה, אמרתי לכם פעם, הפלא יועץ כותב, שמי שלובש שק על, על הבשר שלו, כן? לא על הבגדים, זה לא חוכמה על הבגדים. שק עשוי משער של, של עיזים. וכשלופשים את זה, זה דוקר, פעם דוקר פה, פעם דוקר פה, כל תנועה שאתה עושה, דוקר אותך. כותב הפלא יועץ, זה מסיר פשע ומתים חטאת. כמה עוונות הולכים על ידי שבן אדם שם את זה. הוא אומר, ישים את זה בתיקון חצות, ישים את זה כשהוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, וזה יגרום לו שירדו ממנו הרבה עוונות. אדם מחפש תעניות, הוא לא יכול לתענות. הוא יודע שהוא חטא, מי שחוזר בתשובה, אפילו מי שלא חזר בתשובה, מי שהיה כל הזמן ירא השם מן העורב, פה ושם ודאי עשה עבירות. אנחנו יכולים לדעת את המשקל, אל יקל בעת משקל. כשבחור שוקל את העוונות, אז הוא יודע בדיוק, יש עוון שהוא שקול כנגד הרבה עוונות, ויש עוון שהוא קטן, אנחנו לא יודעים את, את המידה. לכן תמיד כדאי שאדם או באמצע האוכל יפסיק, כמו שאמרנו בשם הרעבד, אם הוא יכול לקנות שק תמורת 140 שקל, זה לא עולה הרבה. וזה מוריד לו עוונות, הרבה הרבה עוונות מוריד לו. וזה כדאי שבן אדם, עכשיו ימי השובבים, אני אומר בגלל שימי השובבים, זה ימים מסוגלים מאוד לתשובה, מאוד, כמו עשרת ימי תשובה. אז כל רגע בימים האלה צריך לנצל אותו כדי להרהר בתשובה. ויצעק משה אל השם, זה במכת הצפרדעים נאמר, שמשה רבנו צעק אל השם. למה דווקא במכת הצפרדעים משה היה צריך לצעוק? לא ראינו בשום מכה בכינים למשל, הוא לא צעק. למה פה צעק? יש לנו הלכה בשולחן ערוך, שאדם בשעת התפילה צריך שישמיע לאוזניו מה שפיו אומר. עכשיו הצפרדעים האלה היו שם על אלפי צפרדעים. אתם שמעתם פעם צפרדע אחת, איך שהיא מקרקרת? כמה היא עושה רעש? תראו לעצמכם איזה 1,000, 2,000, 3,000 צפרדעים. זה רעש גדול. אז איך הוא ישמע מה הוא מתפלל? היה צריך לצעוק. לכן ביצעק, משה אל השם לאמור. אחר כך כתוב, מלאו בתיך ובתי כל מצרים, את יערוב ואת האדמה אשר הם עליה. למה היה צריך להביא את האדמה אשר הם עליה? אומר הכלי יקר, החיה, כשהיא נמצאת ביער, יש לה ביטחון עצמי גדול. היא לא מפחדת לטרוף. ברוך הבא, כבוד הרב. היא לא מפחדת לטרוף. למה? היא נמצאת בבית שלה, מרגישה ביטחון עצמי. אבל כאשר היא נמצאת במקום אחר, זה לא המקום שהיא רגילה בו, אז אין לה כל כך, רק אם היא רעבה היא טורפת. אם לא רעבה היא לא טורפת. אז אם כן, כשבחור רצה להביא את החיות ושיהיו במלוא עוצמתם, שיהיה להם ביטחון עצמי. לכן, ואת האדמה אשר הם עליה, גם את האדמה שהם עליה, גם את זה הוא הביא, כדי שירגישו טוב. אחר כך כתוב שמה, בני מררי מחלי ומושי. זה קצת נוגע למה דיברנו קודם. בני מררי, אדם שמקבל עליו סיגופים ותעניות,
שזה מר לו, מחלי ומושי. זה מוחל את העוונות, מחלי. מוחל את העוונות, מושי, מש. מש, הכוונה, העוונות הולכים ממנו. אז זה טוב, אם אדם יש לו בעיות, אדם לא צריך לבקש בעיות, אבל אם יש בעיות, יקבל את זה בשבחה, כי זה מוריד לו עבירות. כשבחור רוצה לתאר אותו, שמתי פידות בין עמי ובין עמך, למחר יהיה האות הזה. מה פירוש? אומר הבן ישחי דבר מאוד יפה. אומר, המילה פידות חסר בה, חסר בבב. אז הוא אומר, מה עם הבב הזאת? מה עם הבב הזאת? אומר, למחר יהיה האות הזה. האות הזה וב, יהיה כשיבוא המשיח, כשבחו יפדה אותנו, מכל הגלות הזאת, אמר ואני מה, אז יהיה פידות עם וב. אז זה אומר, שמתי פידות בין עמי לעמך, למחר יהיה האות הזה, האות הזאת וב יהיה למחר. אני זוכר שפעם הוזמנו לפדיון הבן, ובמהלך הסעודה אמרו לנו שהתינוק הזה עוד לא עשו לו ברית מילה, היה חולה, לא עשו לו ברית מילה, אבל מחר יהיה הברית. אז אמרתי שם דברי תורה, אמרתי להם, זה היה בדיוק פרשת וירא. אמרתי להם, מה שקורה כאן, רמוז בפרשה. אמרו, איך? ושמתי פדות בין עמי ובין עמך, מה זה? זה פדיון הבן. למחר יהיה האות הזה, מחר יהיה הברית מילה, יהיה מחר. האות, זה האות הברית שבינינו לבין בורא העולם. ברוך אדוני לעולם. פרשת וירא,